אני שמח להזמין את פרופסור מרסלו שטרנברג, שהוא ראש המכון לחקר הדגנים בבית ספר למדעי הצמח והבטחת מזון בפקולטה למדעי החיים. מרסלו הוא אקולוג של שינוי אקלים, הוא מוביל את היוזמה החשובה לאיפוס פליטות גזי החממה מפעילות האוניברסיטה. הוא כאן כדי לדבר איתנו על חלק מהמחירים, מבין המחירים הרבים שהמלחמה גובה מאיתנו. מרסלו, בבקשה. בוקר טוב, אני נרגש להיות איתכם היום, להציג לכם נושא שאתם לא תשמעו בתקשורת, נושא שהוא נמצא אולי בשוליים, אבל לא מעט חשיבות. אני קודם כל מדגיש את ההרצאה שלי לחטופים ולחטופות, שכולנו רוצים שיחזרו כמה שיותר מהר, כל יום הוא גיהנום, להם ולמשפחות שלהם. כשאנחנו מדברים על מלחמה, הנושא הנורא ביותר שאדם ידע לייצר, אנחנו יודעים שבו יש פגיעה. פגיעה קודם כל בקרקע, הבסיס שממנו כל מה שאנחנו עומדים עומד. קודם כל על זיהום של מתכות כבדות מחומר נפץ, ההרס של מבנה הקרקע, ההידוק של אותו קרקע כתוצאה של דריכה של טנקים, כלים כבדים, ההרס של הביוטה, של המיקרואורגניזמים שנמצאים בקרקע, הפטריות, החיידקים, שהם הבסיס של כל החומרי הזנה שנמצאים בקרקע. וכמובן על האובדן של אותו פוריות בקרקע, ואובדן של המגוון המינים שנמצא באותו קרקע. מחקר שיצא לאחרונה ממלחמה, שיוצא, בעצם התפרסם השבוע, מתוצאות של מלחמת אוקראינה, על איך הפגיעה שלו במבנה בקרקע והתכונות בקרקע, מעיד על נתונים שמה אנחנו מצפים. ואנחנו חייבים לחשוב על שיקום של אותו קרקע, איך אנחנו בונים אותו מחדש, איך אנחנו משקמים אחרי כל הפגיעה בו. הפגיעה לא רק בקרקע, כן? אנחנו יודעים וראיתם, בטוח קיבלתם דיווח על פגיעה בחיות בר. חיות בר שנפגעים כתוצאה של הפגיעה של אותם פצצות, אותם נזקים. ואנחנו מתברכנו בטבע יוצא מן הכלל בישראל, באזור שלנו, מקום שבו הוא מקור לנדידה של ציפורים שמגיעים פעמיים בשנה, 500 מיליון ציפורים עוברים דרכנו, ועוברים את החורף באפריקה וחוזרים דרכנו. ואנחנו יודעים, בעצם אתם יצאתם אולי לראות את התופעה הזאת הייחודית, כאשר השנה בעמק החולה, באגם החולה, מסך הכל כ-50,000 עגורים שנמצאים כל שנה, יש רק כ-16,000. ואנחנו, מבחינת הספירה, אולי הרעש של המטוסים, אולי הפיצוצים, גרמו להמשך נדידה של אותם ציפורים. אנחנו חיים בעידן של משבר אקלים האקולוגי. אתם יודעים, שמעתם, אנחנו מכירים, מרגישים את זה, התחממות הגלובלית. השנה הזאת, שנה 2022, שנה החמה ביותר שנמדדה אי פעם, בכמה אלפים של שנים האחרונות. התוצאה של שימוש בדלקים פוסיליים, בשינוי בשימושי קרקע, הם אלה שמביאים להתחממות הגלובלית, בפגיעה בכל המערכות הטבע והחקלאיות. אנחנו, ישראל, מתחממים בקצב אפילו יותר מהר ממטר המקומות שונות בעולם. דוח שיצא לפני שבוע משירות המטאורולוגית מעיד שהתחממות היא בכל העונות, וכתוצאה של ירידה בכמות המשקעים, בעלייה בטמפרטורה, הגירעון במזון הקרקע הולכת בגדלה. וכמובן זה גורמת לפגיעה במערכות אקולוגיות, במערכות החקלאיות. אנחנו יודעים שמבחינת הפצצות, ההרס של המבנים בעזה הוא גדול ביותר, יותר מ-70% מסך כל הבניינים נהרסו כתוצאות של הפצצות. אז זה תמונה דמעת לוויין שקיבלתי מפרופסור אייל בן דור בספר פורטר, שמראה את התוצאות. אנחנו רואים מה שקורה, ההרס של המבנים בצפון גזה, ולעומת איך נראה מבנים מסודרים באשדוד. אנחנו יכולים להשוות את התמונות, כאשר החלק האדום הוא החלק של שטחים חקלאיים, שטח טבעי, קרקע שלא נפגע. ורואים את ההבדל באופן מאוד ברור. ההרס של הפצצות מייצר פסולת בנייה. ואנחנו יודעים שתעשיית הבנייה, תעשיית הבניינים,
בעיקר על ידי ייצור של מלט בברזל, מייצר סך הכל כ6% מסך הכל הפליטות של גזי חממה שהעולם מייצר. כמות מאוד מאוד גדולה, מאוד משמעותית בהתחממות הגלובלית. אז מה אנחנו עושים איתם? מה אנחנו עושים עם סך כל הכמות האדירה של פסולת בנייה? מה אנחנו הולכים לעשות איתם? הולכים למחזר אותה, אולי מייצר הזדמנויות של מחזור, אולי להטמין אותה, אבל הכמות היא אדירה, ללא תקדים באזור שלנו. מה אנחנו עושים? אז מה לא רק עם הפסולת בנייה, גם הפסולת רגילה, הפסולת אורגנית. היום אין שום פינוי באזור, והצבא מתמודדת עם כמויות אדירות של זבל שלא יודעים מה לעשות איתם. אנחנו גם יודעים שכיום אין חשמל בעזה ובאזור, והמים, מי ביוב זורמים באופן חופשי לים. כ-130 מיליון ליטר נזרמים כל יום לים, בסדר גודל של 52 בריכות אולימפיות, כל יום פשוט ביוב גולמי זורם, ויש לנו כאן, אנחנו, כ-50% ממי שתייה שלנו תלויה במי התפלה. המפעלים של התפלה באשקלון ובאשדוד יכולים לקבל את הזרימה שמגיעה מדרום צפונה, ולפגוע בכמות ואיכות המים שאנחנו שותים. כמובן פגיעה בדייג, איכות המים, מים מזוהמים, פגיעה בדייג, פגיעה בים ובחופים שלנו. גם המים האלה גם זורמים על פני היבשה, יש זרימה של מי ביוב חופשית, וזה גורם כמובן למחלות, יכול לגרום למחלות זיהומיות, וגם כן זיהום של הקרקע במי תהום, שבמנו תלויים אוכלוסיות גדולות באזור שלנו. ואנחנו יודעים שעם הקורונה של המחלות ולבעיות בעצם הסביבתיות אין גבולות, לא מכירים גבולות, לא מכירים איפה זה נמצא, זה מתפשט בכל מקום, ויש סכנה גדולה שגם אנחנו ניפגש. אנחנו רואים כאן הדמעת לוויין של עוד פתרון לכאורה להתמודדות של משבר אקלים. פאנלים סולריים האלה הם נמצאו בגזה, ובגזה כ-30% מהייצור האנרגיה החשמל היה מאנרגיה סולרית, רק אצלנו רק 10%. אבל חלק גדול מאותו אנרגיה היה מחוברת למנהרות. וכיום אין אף פאנל סולרי שנשאר עומד על רגלו בעזה. בגלל זה היה מחובר ישירות לשם. עכשיו אנחנו רואים הדמיה נוספת, תצלום אוויר של ההרס, של החממות, ההרס של המבנה הקרקע, ההרס שקיים לפני ואחרי, וזה משהו שיקח שנים רבות. דבר נוסף שאנחנו מראים על השלכות של ביטחון מזון. מה אנחנו גילינו שאנחנו מאוד תלויים בכוח זר על מנת לקבל את המזון שאנחנו צורכים. האוניברסיטת תל אביב, עם מתנדבים שלה, כמה פעמים בשבוע יוצאים אוטובוסים של אנשי הסגל, אנשי מנהלה, סטודנטים יוצאים לעזור למגדלים לחקלאים בעוטף עזה וגם בגליל. אנחנו יודעים שאנחנו נחשפים למציאות שאנחנו חייבים לשנות. אנחנו משנים גם את הדיאטה שלנו, אנחנו מדינה בין המדינות הגדולות בעולם, הגדולות של צריכת בשר. כן, על אף שהמבטא שלי, כן, ארגנטינאי, אני צאצא של מגדלי בקר, אנחנו מדינה שצורכת יותר מדי בשר. בכמה בשר? עד כדי כך שאנחנו הבאנו ב-2022 800,020 עגלים וטלאים באוניות, על מנת לספק את הצריכה, אני לא אוכל בשר, של הצריכה של חלק גדול של מדינת ישראל. כן? כמות גדולה, ולא רק את בעלי חיים, גם את המספור, גם את המזון שממנו הם צריכים. כן? 150 אוניות שהגיעו, האם זה ה-150 אוניות האלה, זה המזון, הביטחון מזון המקיים? כמובן שלא. אז אנחנו חייבים, כשאנחנו חושבים על ביטחון מזון, ואני בבית ספר גם למדעי צמח והבטחת מזון, אנחנו חייבים לחשוב מחדש על מה אנחנו צורכים, מה אנחנו מגדלים, מה אנחנו יכולים לעשות על מנת לייצר מזון מקיים, חקלאות מקיימת, חקלאות משמרת, משהו שאנחנו כרגע לא עושים. וכיצד אנחנו בונים בעצם מההריסות, בונים חוסן של חברה שממנו מתבססת חוסן חברתי וסביבתית. אנחנו חיים באזור
שבו חייבים לעשות שיתוף פעולה אזורית. אין ברירה אחרת. אנחנו לא נמצאים לבד. והפתרונות לא יגיעו רק מאיתנו. זה בגן פה, באוניברסיטת תל אביב, יחד עם המיזם אקלים, שאנחנו מדברים על שינוי אקלים, וגם התוכנית של איפוס פליטות, יכולים עם כל המוחות שנמצאים באוניברסיטה לחשוב בצורה רב-תחומית, לחשוב על פתרונות, איך אנחנו יכולים לפתור את הבעיה בשיתוף פעולה בכל האזור, ולבוא מקור השראה למינהלת תקומה. אנחנו חייבים לבסס את אותם רעיונות האלה על בסיס הפיתוח של האו"ם, בעצם הרעיונות שהן קשורות ליעדים של פיתוח בר קיימא. כל הנקודות האלה חייבים להיות בפנים, בגלל אנחנו רוצים על שיקום ועל העתיד שמצפה לנו. וכמובן אנחנו יכולים לעשות איחוד עם יתר האוניברסיטאות, עם החברה הישראלית, עם החברה האזרחית, אלה שהובילו את השינוי, את הפוטנציאל של שיקום, שאנחנו רואים כשהממשלה לא הייתה קיימת, האיגודים האזרחיים האלה שהיו בפנים, ועדיין נמצאים שם. אז אנחנו צריכים לבנות על חוסן אקלימי, סביבתי, חברתי. ואנחנו באוניברסיטה יכולים להיות מקור לכך. אנחנו רואים את התמונה של מקום שהיה גיהנום, כן? חיון רעים. היום בחיון רעים כבר פורחת כלניות. רואים את הפריחה שלהם. איך הטבע יכול להשתקם. ואנחנו חייבים לחשוב ולהמשיך לחשוב חיובית שאנחנו נוכל לקום ולקבל תקומה לכולנו. תודה רבה.